תמרי שלום, בבקשה. 1891, ביאליסטוק. חדר טיפוסי ובו אח עצים, כיור, ארונית ספרים ומיטה. על המיטה שוכב לו בעל הבית, החולה. יוסף חזנוביץ', רופא יהודי שנקרא לטפל בחולה, ניגש אל ארונית הספרים, פותח אותה ובוחר לו ספר עברי מיוחד. את הספר ידרוש בעד הנסיעה, במקום כסף. הוא לא ימכור אותו וגם לא יניח בספרייתו הפרטית, אלא יצרף לארגז ספרים, ואותו ישלח לבית הספרים מדרש אברבנאל שבירושלים, לימים הספרייה הלאומית. חזנוביץ' הוא שהגה את רעיון הספרייה הלאומית. למעשה 30 שנות פעילותו הראשונות של בית הספרים הלאומי התבססו על אוספיו. כשנפטר, אפילו מצבה לא הוקמה לזכרו. אבל המצבה שלו וצוואתו חיות וקיימות עד עצם היום הזה, בעצם קיומו של מפעל הספרייה הלאומית, אשר הוא, יוסף חזנוביץ', היה למייסדו האמיתי. שתלתם ניגונים מימי ואבי, ניגונים מזמורים שכופים, גרעינים נסם לבבי, עתה הם עולים וצומחים, עתה הם שושלים פורות ודמי, שורשיהם ועורקי שלובים, ניגונך אבי ושירייך עימי, בדופקי נעורים ושבים. ניגונך אבי ושירייך עימי, בדופקי נעורים ושבים. הלל זהבי, נכדו של דוד זהבי המלחין של השיר המקסים הזה, הארכיון שלו, של הסבא, נמצא בארכיון הכל בספרייה הלאומית. אנשי ספריות יודעים כיצד לטפל ביצירה כתובה, איך לקטלג, איך למיין, איך לשמור ואיך להעביר הלאה. אבל מה קורה כשמדובר בקול, בצליל, בלחן, בקטע חזנות, בנוסח של תפילה או של שיר ערש? ב-1963 מגיע לארץ מוזיקולוג בשם ישראל אדלר, ששימש שנים ספרן יהדות בספרייה הלאומית של צרפת בפריז. הוא מתמנה למנהל המחלקה החדשה למוזיקה. הוא מבסס את המחלקה על שתי זרועות עיקריות: אוסף של נייר הכולל כתבי יד, תווים, חוקרי מוזיקה בישראל וספרי מוזיקה, ואוסף פונוטיקה המבוסס על הקלטות צליל שלימים יקרא שמו ארכיון הצליל הלאומי. הנה אזים שיר השיא הרחוק, הביע פיהם אל איבת, הנה לי תזנה בתמה ושחוק, איכה וזמירות של שבת. מאחורי המילה אוסף, אוספי הספרייה, ארכיון, עומד בעצם מפעל חיים. מפעל חיים של סופר, משורר, מוזיקאי, מדינאי, או סתם משוגע לדבר. למשל, משוגע למפות עתיקות, לספרי קבלה, למדע, לרפואה, לכתבי יד, לכל דבר. כל שיגעון ובו מילה כתובה מתקבל פה בברכה. כל הגיטר וחצי להלם, מקולכם הרחוק יהיה אור, עיני אצום וראיתי איתכם, מעל חשכת התהום. בשנת 2010, תש"ע, ממשלת ישראל מכירה בחשיבות הספרייה, ועל כן היא מקצה לספרייה הלאומית מגרש שימוקם כראוי לה בקריית הלאום, למרגלות משכן הכנסת ובשכנות למוזיאון ישראל, מוזיאון המדע והאוניברסיטה העברית. 45,000 מטרים רבועים עתידיים של אולמות קריאה לאוספים ולפריטים נדירים, מתחמי פעילות, חינוך ותרבות ומטמונים מתקדמים לכלל אוספי הספרייה. שתלתם ניגונים מימי ואבי, ניגונים מזמורים שכופים,
עד הלום, הנחת אבן הפינה לספרייה הלאומית הינה אבן דרך חדשה, בדרך בה עוצרים את העבר ויוצרים את העתיד. תודה להילל זהבי, לשי סובול ולאבירם גזית. תודה לכם. כבוד נשיא המדינה ורעייתו, כבוד ראש הממשלה, כבוד יושב ראש הכנסת ובת זוגו, דוד ורות גוטסמן, נשיא האוניברסיטה העברית, הפרופסור מנחם בן ששון, לורד רוטשילד, אורחים נכבדים. על פי המקורות, אבן הפינה היא האבן הראשונה המונחת ביסוד הבניין, ולעיתים האבן העליונה, האחרונה שבפינת הגג. אבן זו מציינת את שמחת הקהילה במבנה שיקום ואת התקווה שיעשיר את עולמה. שמחתנו היום כפולה. אנחנו מציינים רגע חגיגי בתהליך ההתחדשות של הספרייה הלאומית שהחל בראשית העשור הקודם בנוכחות רבים מכם, ואנחנו מגשימים כאן בירושלים בין קריית הלאום, שדרת המוזיאונים והאוניברסיטה העברית את חזון הספרייה כמרכז התרבות היהודי והישראלי. לא רק המשך איסוף נכסי הרוח של העם והמדינה, אלא גם הנגשתם לציבור הרחב. ומה כמשכן חדש הפתוח לכל יוכל לממש חזון זה בדורות הבאים. עבור בנו של פרופסור יוסף יואל ריבלין, שיושב כאן איתנו היום, הספרייה הלאומית היא מקום המשמר גם תרבות ומסורת וגם זיכרון אישי. אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין. מר ריבלין, בבקשה. ראש הממשלה בנימין נתניהו, יושב ראש הכנסת יואל יולי אדלשטיין והגברת אירנה נבזלין, שר החינוך חבר הכנסת נפתלי בנט, ראש האופוזיציה חבר הכנסת יצחק בוז'י הרצוג ורעייתו מיכל הרצוג, יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי, חברי הכנסת, השרים, הלורד רוטשילד ומשפחת רוטשילד, מר דוד ורות גוטסמן ומשפחת גוטסמן, יושב ראש הספרייה הלאומית מר דוד בלומברג, נשיאת האקדמיה הלאומית הישראלית למדעים פרופסור נילי כהן, נשיא האוניברסיטה בן ששון, קהל יקר, נכבדיי כולם. טקס הנחת אבן פינה למשכן החדש של הספרייה הלאומית כאן בירושלים הוא בלי כל ספק יום חג גדול. לא רק יום חג עבורי, אני משוכנע שהיום הזה מהווה יום חג עבור כל אוהבי הספר ובני עם הספר. התהליך ההיסטורי המופלא ומעורר ההשתאות של השיבה שלנו לארץ ישראל איננו רק תהליך של שיבה פיזית, אלא תהליך של שיבה רוחנית ורעיונית אל העושר התרבותי שיצר העם היהודי. שיבה אל החופש והחירות שהם נשמת אפינו, שיבה אל השפה העברית ואל הסיפור היהודי כולו. אבות הציונות ראו כחלק ממטרותיה של הציונות את הפרחת התרבות העברית, היצירה העברית והאומנות העברית. בטבור ההתרחשויות הללו עמדה האות הכתובה, אותה אות שעמדה לאבותינו ולנו, אותה אות שליוותה אותנו, עם הספר, לכל מסעותינו משך 2000 שנות גלות. ראשי העולים לכאן הבינו כי יש לכבד, להוקיר ולהניח במסד הבניין הלאומי את האות העברית. הם השכילו להבין שלאחר כל התלאות שעברו עליה יש למצוא לה מקום מכובד וראוי. מקום שלא יבקש להכריע איזו אות עברית חשובה יותר או פחות מחברתה,
אלא יחשיב וירומם את עצם קיומה. המקום עליו הם חלמו הוא הספרייה הלאומית, כמקום ששומר, זוכר, מחיה, מנגיש ומפתח את אוצרות הרוח של העם היהודי. בחזון המייסדים, אותו ניסח כבר בשנת תרל"ב 1872 רב השל הלוי מוולוז'ין, הוא מציע לכונן בית אוצר ספרים אשר יעמוד לנס, לאסוף שמה כל ספרי עמנו, אחת מהנה לא נותרה, ונפוצות כתבי יד לקבץ מכל כנפי הארץ למשמרת לדורות עולם. חוק הספרים שחוקקה הכנסת ועוד קודם לכן פקודת העיתונות לא עסק במחיר הספרים, אלא בדרישה שכל ספר וספר היוצא בשפה העברית יימצא כאן בספרייה הלאומית וימצא פה את מקומו. זכינו, ואותו בית אוצר ספרים הפך להיות מקום כינוסה המכובד ביותר של האות העברית הכתובה, ובשנים האחרונות אף למרכז הדיגיטציה שלה. אולם בכך אין די. היום הספרייה הלאומית היא מקום מפגש לכל שוחרי ואוהבי העברית, ערבים ויהודים, חילונים וחרדים, צעירים ומבוגרים, צעירות ומבוגרות, כולם יושבים זה ליד זה. אני רוצה לספר לכם שלא תמיד זה היה כך. אבי סיפר לי על ידידו פסח חברוני, שהיה בן היישוב הישן, מתמטיקאי מחונן וחוקר גאון. בצעירותו הוא היה צמא לקריאת ספרות מתמטית, וכך גילה את הספרייה שנקראה אז בית מדרש אברבנאל. אדוני ראש הממשלה, אני חס ושלום לא נכנס כאן לוויכוח אם זה היה אברבנאל או אברבנאל. לספרייה קראו בית מדרש אברבנאל, והיא הייתה אז ברחוב החבשים, אותו אנחנו מכירים עוד מצעירותנו. משפחת חברוני מהיישוב הישן החרימו את הבן שלהם על כך שהוא הולך לספרייה, ושמא יצא לתרבות רעה. היום הספרייה היא באמת אבן שואבת לכל צמאי הדעת. מכובדיי, הרבה מסעות נשאה הספרייה הלאומית עד שזכתה למשכנה הנוכחי. לא בכדי נבחר דווקא מקום זה כאן בקריית הלאום, כאן אל מול מקומן של שלושת הרשויות, של הרשות המחוקקת אדוני יושב ראש הכנסת, הרשות המבצעת אדוני ראש הממשלה והרשות השופטת. אנו מניחים כיום אבן פינה לרשות התרבותית לאומית שלנו. אבן פינה לדירה הנאה המרווחת ומלאת היופי של הספרייה הלאומית אשר תיבנה כאן. לפני סיום דבריי, אני רוצה להזמין לבמה את דוד בלומברג ולהעניק לו משהו משלי מעזבונו של אבי, וכך להשימה בספרייה הלאומית. כתב היד הזה נרכש על ידי אבי. יש בו פיוטים של רבי ישראל נג'רה ופיוטים פרסיים, קורדים, עג'מים, ואני בטוח שמחלקת כתבי היד תברר יותר על התוכן של הדברים הכתובים כאן. אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו ולהפקיד את כתב היד הזה למשמרת נצח בספרייה הלאומית. אבן מעשו הבונים תהיה לראש פינה. תודה לנשיא המדינה מר ראובן רובי ריבלין.
לפני 5 שנים הוא חתם על אמנת הספרייה שהצהירה על כוונותיה לצעוד עם הזמן, לשמר ולחדש. היום הוא שוב כאן איתנו, מבטיח שחזון הספרייה הלאומית יקרום אור וגידים בשטח אותו הקצתה לכך ממשלת ישראל. אני מתכבדת להזמין את כבוד ראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, לשאת דבריו. בבקשה. נשיא המדינה, מכובדנו ראובן ריבלין, רעייתו נחמה, יושב ראש הכנסת, אני חורג ממצוותך להסתפק במילה מכובדיי, אבל ביום הזה אני נרגש, ויש פה כל כך הרבה אנשים שתרמו ותורמים ותומכים בפרויקט המופלא הזה, ולכן אני אזכיר אותם, את יושב ראש הכנסת, ידידנו חבר הכנסת יולי אדלשטיין ואירנה נבזלין, שר העלייה והקליטה, ירושלים והמורשת, פרויקט מורשת תורם גם לפרויקט הזה, זאב אלקין, יושב ראש הסוכנות היהודית נתן שרנסקי, יושב ראש הספרייה הלאומית דוד בלומברג, אתה חוצב בהר, כרגע בקרקע, ואני מאוד מעריך את המחויבות שלך. נשיא האוניברסיטה העברית, פרופסור בן ששון, ונשיאת האקדמיה, הפרופסור נילי כהן, חברי מועצת דירקטוריון הספרייה הלאומית, התורמים דוד ורות גוטסמן, ויושב ראש קרן יד הנדיב, לורד ג'ייקוב רוטשילד, and Miss Rothschild. I want to say a few words in English. You deserve the deepest appreciation of the Jewish people and the Jewish state for your extraordinary contributions to our national institutions, the Knesset, the Israel Museum, the Supreme Court building, many others, and now this. Thank you. ידידי הספרייה הלאומית בארץ ובעולם, קהל נכבד, המרחבים הפתוחים של שנות ילדותי, הנשיא ריבלין, אתה בוודאי זוכר אותם היטב, אלה נעלמים בהדרגה מן הנוף. בשדות שהיו כאן, כולל במקום הזה, נהגנו לטייל, לרוץ, לשחק. אני מתנחם בעובדה שהשטחים הללו משמשים כעת לתכלית שאין ראויה ממנה. במקומם נבנו בתי ממשל ומשפט, היכלי אומנות, מוסדות תרבות. קריית הלאום היא ביטוי של הרוח היוצרת של עמנו במיטבה ושל הדמוקרטיה הישראלית התוססת. דמוקרטיה חזקה, יציבה ובריאה, אינה קופאת על שמריה. היא מבטאת את רצון העם ובד בבד שומרת על זכויות הפרט, על האיזון בין הרשויות ועל ההפרדה ביניהן. אני מכבד את בית המשפט ואת השופטים, גם מתוך היכרות אישית וגם בתוקף מעמדם, ואני מכבד את החלטותיהם. באותה מידה, זכותו המלאה של כל אחד, וגם שלי, כמי שנושא באחריות להנהגת המדינה, לבקר החלטות אלה. בדמוקרטיה חזקה כמו שלנו, אין מוסד שהוא מעל הביקורת. אצל שכנינו לא מבקרים החלטות, לא של בית משפט ולא של הממשל. במקום שבו אסור להשמיע ביקורת, ובייחוד באותם רגעים לא שגרתיים, שהיא נחוצה וראויה, יש בעצם פגיעה בדמוקרטיה. כמובן שהשיח תמיד צריך להיות ענייני ולא מתלהם, והוא צריך לאפשר דיון נוקב בכל עת, מתוך כיבוד הדדי של שלוש הרשויות זו את זו. כך נהגתי וכך אמשיך לנהוג. מכובדיי, המשכן החדש של הספרייה הלאומית יהיה פינת חן נוספת בכתרה של בירתנו ירושלים.
במעמד הזה אני מבקש להדגיש 3 נקודות מרכזיות: נקודה אישית, לאומית ובינלאומית. במישור האישי, ביקרתי בספרייה הלאומית הנוכחית פעמים רבות. היו ספרים שבעצמי נזקקתי אליהם, והיו כאלה שהבאתי לאבי, פרופסור בן ציון נתניהו, לצורך מחקריו על יהדות ספרד. אחד היסודות הראשונים של הספרייה הלאומית היה בית הספרים מדרש אברבנאל, אדוני הנשיא, אפשר לבחור. הוא הוקם פה בירושלים ב-1892, במלאת 400 שנים לגירוש ספרד. שמו הנציח את דון יצחק אברבנאל, שהיה מהמנהיגים הדגולים של יהדות ספרד בזמן הגירוש. אבי חקר בין השאר את האישיות המרתקת הזאת, התמקד בדמותו ובהגותו כמדינאי, כהוגה דעות. עשיתי חשבון שאבי פקד את הספרייה הלאומית במצטבר חודשים ארוכים, זה בטוח, אולי שנים. הוא השתייך לחבורה של חוקרים ומלומדים שאולם הקריאה היה הבית השני שלהם. לחלקם אני חושב שהוא היה אפילו הבית הראשון. ובפעמים שהצטרפתי אליו ראיתי את השקדנות האינסופית של אותם אנשי ספר שהיו צמאים לידע. הם הגיעו לספרייה מוקדם בבוקר, עזבו אותה מאוחר בערב, הכל כדי למצוא אוצרות גדולים של כתבי יד, ספרים, אוספים, דוקומנטים. כמובן שבימים ההם עוד לא היו מחשבים ולא הייתה דיגיטציה, הכל נעשה ידנית בעזרת מגירות נשלפות עם כרטסיות של קטלוג. ואם אכן יתברר שהפריט המבוקש נמצא ברשומות, היה צריך לאתר אותם במחסנים, והדבר הזה הצריך הרבה זמן והרבה סבלנות. אני יכול לספר לכם שמשפחתי החליטה לאחרונה להעביר את הארכיון של אבי לספרייה הלאומית. התיעוד של פעילותו כהיסטוריון, ההתכתבויות שלו, העדויות לקשר הקרוב שהיה לו עם אישים ציוניים, בראשם ז'בוטינסקי, כל אלה יעמדו לרשות הציבור הרחב. מבחינת משפחתנו זאת תהיה סגירת מעגל ראויה ומרגשת. הנקודה השנייה קשורה למשמעות הלאומית של כינון הספרייה המתחדשת. אנחנו עם הספר. בספר הספרים נעוצים שורשינו. התנ"ך היה הבסיס לקיומה של חברה יהודית אוריינית מן הבודדות בעולם העתיק, ששמה דגש על אהבת הלימוד כמעט מהריסה. גם תינוקות של בית רבן הצטרפו למעגל הלומדים. התנ"ך גם חולל מהפכה בתודעת האנושות. יש בו חוכמה נשגבה, הגות נצחית וערכי מוסר כלל אנושיים. יותר מכך, תהליך תקומת ישראל שהחל בסוף המאה ה-19 קיבל תאוצה בזכות הספר, ספר אחד, קצר, שכתב הרצל בחיבורו מדינת היהודים. הרי זהו הטקסט המכונן של הציונות המתחדשת. כמוהו נהגו יתר מנהיגינו, שרובם ככולם העלו אל הכתב את השקפותיהם. בן גוריון שהה שעות ארוכות בספרייתו, ומרתק להיות בשדה בוקר, לראות אותה, להסתכל על הספרים. וגם ז'בוטינסקי כתב, 2 חלקים בליבי, 2 שערים בו. האחד הוא לעמי, השני לתרבות, לספרות, לעת. יחס הכבוד אל הספר שנטוע במורשת עמנו הביא אותי ואת הממשלה בראשותי לקדם את פיתוחה של הספרייה הלאומית. יש פה אוצרות נפלאים, ספרי תנ"ך נדירים,
כתבי יד של הרמב"ם וחכמי ישראל אחרים, כתבים של פרויד, של קפקא, של ביאליק, של ש"י עגנון. מה שמנחה אותנו הוא החובה לאסוף ולשמר את נכסי ההגות, היצירה והמחשבה של עם ישראל, גם למעננו, גם למען הדורות הבאים. העושר הרוחני הכביר הזה ישרת כמובן את קהילת החוקרים ואת אנשי האקדמיה, אבל לא רק אותם. הכל יעבור בלחיצת כפתור לשוחרי התרבות בארצות האחרות, ביבשות רחוקות. אנחנו חיים בעידן של התרחבות והתפשטות הידע. הטכנולוגיות החדישות מאפשרות ליצור מאגרי מידע ענקיים שנותנים לכל אחד את מבוקשו תוך דקות, אפילו שניות. הנקודה השלישית שברצוני להדגיש קשורה בייעוד הרחב יותר של הספרייה כמוקד של חופש אינטלקטואלי, נאורות וקדמה. אני אומר את הדברים כאן בשנים האלה, בחודשים הללו, בימים הללו, ואני אומר לכם, זה אינו דבר של מה בכך במזרח התיכון של היום. מי שמכיר את תולדות הספר יודע שבאלכסנדריה הייתה בעת העתיקה ספרייה עצומה. חלקה, אם לא כולה, נשרף בסופו של דבר. והמאורע הזה גרם לנתק ולנזק עצום ברציפות הידע והמחשבה האנושית. אבל צריך לזכור שגם בימי תפארתה, הספרייה הגדולה של אלכסנדריה שירתה חוג מצומצם בלבד. במצב הספריות במשטרי העריצות, הנגישות קטנה עוד יותר, אם היא בכלל קיימת, אם הספריות בכלל קיימות. הן תמיד נתונות לצנזורה חמורה. ודאי שהנגישות אליהן נמנעת מהציבור הרחב. לעומתן, הספרייה שלנו נותנת ביטוי לרוחו של האדם החופשי. היא חלק מתרבות פתוחה ופלורליסטית, שדואגת בגישה בלתי מוגבלת לידע, חירות המחשבה, חופש היצירה. בניגוד לקנאי האסלאם, שמשמידים אוצרות תרבות, אנחנו מגנים על התרבות, וכמובן גם על המדינה עצמה. אנחנו משקיעים בבניין הכוח, ובמקביל אנחנו מטפחים את בניין הרוח. ביקרתי בספריית הקונגרס בוושינגטון, ביקרתי בספרייה הבריטית המפוארת, כולל רק בשנה האחרונה. הספרייה הלאומית של ישראל תעמוד יחד איתן בשורה הראשונה של ספריות העולם התרבותי. היה לנו היכל הספר מצד אחד, הוא נמצא במרחק פסיעות מכאן, ומצד שני כאן יעמוד ההיכל החדש של בית הספרים. הבית המרהיב הזה יגשים חזון גדול, כמוקד של גאווה לאומית, נס לגויים, מגדלור לעמים. אני בטוח שכולנו נהנה מפירות עץ הדעת שיגדל פה ויאמיר מעלה מעלה. תודה רבה לכולכם ובהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לראש הממשלה מר בנימין נתניהו. רבים מאוצרות הספרייה הם כתבים נדירים. הם מוגנים מפני שיני הזמן בתיבות מאוקלמות, אבל פתוחים לרווחה לעולם החוקרים והקוראים, ופותחים בפניהם את חוכמת הדורות. צבי סלטון, בבקשה. אשרי אדם מצא חוכמה, ואדם יפיק תבונה, כי טוב שכרה משכר כסף, ומחרוץ תבואתה. יקרה היא מפנינים, וכל חפציך לא ישבו בה. אורך ימים בימינה, בשמאלה עושר וכבוד. דרכיה דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. עץ חיים היא למחזיקים בה, ותומכיה מאושר. תודה לצבי סלטון. מחר עם שחר יעלו הדחפורים על חלקת הקרקע הזאת ויחלו בעבודות הבנייה. כל זה לא היה קורה ללא אלו שהופכים חזון למציאות. אלה המסייעים בהעשרת הספרייה הלאומית באוצרות תרבות יחידים במינם,
ותורמים בנדיבות ובאהבה לבניית הספרייה ולמשכנה החדש. אני שמחה להזמין את מר דוד גוטסמן לשאת דברים. מר דוד גוטסמן הוא השותף הבכיר של First Manhattan, חברת ניהול ההשקעות, אותה ייסד לפני 51 שנה, ובה הוא עדיין פעיל, נדבן במגוון רחב של מיזמים יהודיים, חינוכיים ותרבותיים בישראל ובארצות הברית. לו ולרעייתו מזה 66 שנים רות, 3 ילדים ו7 נכדים. Mr. Gottesman, please. Mr. President, Mr. Prime Minister, Lord Rothschild, and all the distinguished and honored guests that are here today, good afternoon. And I'm going to borrow something that the Prime Minister said. I'm saying a few words in English. When I first learned there was an opportunity to participate in the creation of a new home for the National Library, I knew immediately this was a project we all wanted to support. It touched on my interest, my desire to contribute something very meaningful to Jerusalem and Israel. As far back as 1860, our family showed support for Jerusalem. My great-great-grandfather, a shliach in the United States, collected funds to purchase land in Jerusalem. And in response to this effort, Sir Moses Montefiore wrote him a thank you letter that we still treasure today. In more recent times, our family's involvement in Israel was stimulated by my mother, Esther Gottesman, a fervent Zionist. She attended the 22nd World Zionist Congress that met in Basel, Switzerland in 1946 to plan for the creation of the State of Israel. Zionism, Palestine, Israel, these words were part of every single dinner conversation our family held. Soon after the state was established, she alerted and encouraged my uncle Sam Gottesman to participate in the acquisition of the Dead Sea Scrolls and the subsequent building of the Shrine of the Book. As the Prime Minister said, only a stone's throw away from here is a product of her enthusiasm and my uncle's generosity. With Passover around the corner, I think about another significant book, the Haggadah. Reportedly, there are more than 10,000 printed editions of the Haggadah in the National Library, which is even more than the various editions of the Hebrew Bible. As we all know, the Haggadah tells a story, a thrilling story of exodus and liberation that continues to inspire millions of people of many faiths. And though it is founded on a set of values that make up our national memory, every generation is charged to retell the story in an original way. The Haggadah is a microcosm of a Jewish library. Both of them document our past, create the present, and bridge to the future. Given the priceless and treasured collection of the National Library, I believe this is a unique opportunity to house the Haggadah and many other treasures in beautiful and new surroundings. In its new home, the collection will be introduced to the 21st century audience worldwide.
Martin Buber, whose papers reside within the library, wrote that real life is about encounter and about meeting. This is another purpose of the National Library, a meeting place for people who can connect to one another irrespective of their origins. In a time where people are connected to their screens, but not necessarily to their peers, the library will fulfill the need for an inviting physical meeting place. Our family, who most of them are here today, are most grateful and feel privileged to take part in this remarkable project. We are also most grateful for the partnership of Yad HaNadiv, Lord Rothschild, and the government of Israel for their pivotal role. I would also like to offer my appreciation to Oren Weinberg and to David Blumberg for their leadership, and thanks to my daughter, who has flown to Switzerland, London, and Israel to participate in many important planning meetings. I am also grateful to our architects Herzog and de Moran for creating a plan for an extraordinary structure of beauty, stature, and utility. The book of Koheleth, and I quote, says, "Of making many books, there is no end." I can add to that soon there will be a wonderful library to house all those books. Thank you. כבר יותר מ-120 שנה, הספרייה הלאומית בירושלים היא מפעל שימור התרבות וההיסטוריה היהודית והישראלית. הלב הפועם של העם היהודי. ובמקום הזה, בבניין הזה, נמצאים כמה מהאוצרות הכמוסים והמרתקים בעולם. ספרייה היא בית מדרש, ובית מדרש במציאות הישראלית צריך להכיל את כל הריבוי הזה. האנשים האלה שבאים לספרייה, הם מרגישים שם בבית, כי האוסף מייצג אותם. What's special about the Islam and Middle East collection is that it enables us to understand and learn and to assimilate the ideas of the region that we live in. And it's an opportunity for us to go beyond the Jewish world and to understand the connections between the Jewish and Islamic worlds. דרכו של הלימוד היהודי, המסורתי, הייתה ברעש, והלימוד בתנועה ורעש מאפיינת את הלימוד היהודי, להבדיל מהתנועה הזאת, הספרנית הזאת של שקט, דממה מוחלטת. אנחנו צריכים למצוא את האיזון בין השניים. הרבה פעמים שואלים אותי, מהו הפריט שעדיין חסר לך? התשובה האמיתית מבחינתי היא שכל פריט ופריט, והספרייה הלאומית מוסיפה מאות אלפי פריטים בכל שנה ושנה, אני מרגיש שזה איזשהו קיר שאנחנו בונים, נדבך אחר נדבך, בסיפור של העם היהודי ומדינת ישראל. הספרייה הלאומית נמצאת בעיצומו של תהליך התחדשות שמטרתו להפוך אותה לשחקן מרכזי בחיים התרבותיים של אזרחי ישראל, יהודי התפוצות וכלל הציבור בעולם. במסגרת תהליך זה עוברים מיליוני פריטים תהליך דיגיטלי של שימור, עיבוד וסריקה ומונגשים להמונים.
ממאות אלפי ספרים, מפות וכתבי יד, דרך חומרי שמע, פריטי ארכיון יוצאי דופן, וכלה באוספים נדירים. הכל נחשף והופך נגיש מדי יום למיליוני אנשים ברחבי העולם. בניין הספרייה החדש ייבנה בקריית הלאום בירושלים, מול בניין הכנסת ובסמוך למוזיאון ישראל. המבקרים במשכן החדש יענו משש קומות של אולמות קריאה מתקדמים, מתחם תרבות וחינוך מגוון ומרכז מבקרים משוכלל. האתגר הגדול שלנו בבניין החדש זה איך לתכנן בניין שיהיה מתאים למגוון של פעילויות בו זמנית. גם לתת את הסביבה האקדמית הראויה, את השקט הראוי, להכיל מבקרים, ליצור פה פעילות תרבותית ולא לפגוע בסביבה הראויה של החוקרים. The building reflects the history and the history is reflected in the building. It's literally carved out like a piece of stone, like a book that you open. The circle is, of course, bringing daylight in. But the circle continues its way down to the sea of books, where the books are stored. So it's like a water pond, like a well. So it's related even to history, to find water. The concept or the plan for the new library is the country is to open, to welcome, to be transparent, to bring in as much as possible of different kinds of people. You do a building that make people happy. That is a place that people want to go. They want to be at that new place because it's part of their heart. I know what it means for Israeli people. I know what it means also to the world. So it's not only a Jewish project. I think from my point of view, it's a project that goes beyond that. עם פתיחתו של המבנה החדש תימשך הפעילות התרבותית העשירה המביאה לספרייה קהלים רחבים. במקביל תימשך פעילות המחקר, השימור וההנגשה של התרבות היהודית והישראלית באמצעים הטכנולוגיים המתקדמים ביותר. זאת כדי לשמור על מעמדה של הספרייה הלאומית כמוסד המוביל בארץ ובעולם באיסוף ובשימור של אוצרות העם היהודי בישראל ובתפוצות. אז כפי שראיתם בארכיוני הספרייה מתועדים פרקי חיים של גדולי האישים, ההוגים והיוצרים בדורנו ובדורות הקודמים. יומנים, מכתבים, כתבים, טיוטות, שירים, רישומים ואיורים. הרמב"ם ואייזק ניוטון, מרטין בובר ויום טוב צונץ, אברהם סוצקובר ואיציק מנגר, סמך יזהר ושי עגנון, נעמי שמר, סשה ארגוב ודוד גרוסמן, מלחינים והוגים וספרי קודש מכל התרבויות. המלחין חיים ברקני, שארכיונו שמור בספרייה, הלחין את השיר "את תלכי בשדות", שכתבה לאה גולדברג. חווה אלברשטיין, האחת והיחידה. בבקשה. תודה רבה. חג שמח, אני מרגישה שאפשר לומר חג שמח באירוע כזה. האומנם עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך חתם ומחשוף כף רגלך ילטף בעלי הספסת או שלפי שיבולים ידקרוך ותמתק דקירתה או מטר ישיגך ועדת טיפותיו הדופקת על כתפייך חזך צווארך וראשך רענן ותלכי בשדה הרטוב וירחב בך השקט כאור בשולי הענן
את ריחו של התלם נשום ורגוע, וראית את השמש בראי השלולית הזהוב. ופשוטים הדברים וחיים, ומותר בם לנגוע, ומותר לאהוב, ומותר לאהוב. את תלכי בשדה לבדך, לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שעמסו מאימה ומדם, וביושר לבב שובתי ענווה ונכנעת, כאחד הדשאים, כאחד האדם. את תלכי בשדה לבדך, לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם, וביושר לבב שובתי ענווה ונכנעת, כאחד הדשאים, כאחד האדם. תודה רבה. תודה רבה לחווה אלברשטיין. תודה. יושב ראש יד הנדיב, הלורד רוטשילד, משפחת רוטשילד, תורמת מראשית ההיסטוריה של המפעל הציוני למוסדות לאומיים ולמפעלי תרבות. ומתוך ראייה זו חולל הלורד רוטשילד את מהלך ההתחדשות של הספרייה הלאומית ונרתם לעיצובה החדש. הלורד רוטשילד, בבקשה. Mr. President, Mr. Prime Minister, Speaker of the Knesset, Sandy and Ruth Gottesman and the Gottesman family, National Library Chairman, David Bloomberg, and distinguished guests. Will you forgive me if I start on a sentimental note? The cornerstone ceremony for the Hebrew University and Library took place in 1918. 13 stones were laid, 12 reflecting the tribes of Israel, and one for future generations. One was designated in honor of Baron Edmond de Rothschild. Today, my family are in force, 6 of us. My daughter Hannah, 2 of our grandchildren, my nephew James, my niece Kate, and my much-loved cousin Beatrice from the French branch of our family. And I promise you that one of these days, one of us will speak Hebrew properly. Forgive me. So, my hope is that, having been around for 100 years, supporting and loving Israel, that will go on for another 100 years. The founding of the National University Library brought together significant collections of Hebraica and Judaica, despite the dreadful literary persecution of books from Antiochus Epiphanes in 167 BCE to the hundreds of European libraries destroyed by the Nazis. The memory of Jewish life over many centuries has been miraculously preserved. There are 5 million items in the library, including no less than 3 million books. The future, however, of the new National Library is going to be dramatically different. Surely we have a once-in-a-lifetime opportunity as we live through the digital revolution, a revolution which will affect every library in the world, old and new. As the people of the book, and given Israel's unique capability
in technology and innovation, our library will adapt itself, I'm sure, to these radically changing circumstances. The beautiful new building which Herzog de Meuron are designing, and as you've seen, will enable readers not only to consult books, but to teach and learn, to hold international conferences and seminars, to bring together scholars and educators, and to watch on screen events globally. The library will be a home not only to Jews, but also to Muslims, Christians, Druze, Baha'i, and indeed many others. For 2,000 years, Jews have been scattered throughout the world. And as Rabbi Jonathan Sacks wrote, what kept Jews together was a text, the Torah. They were the people who inhabited a book, lived it, breathed it, studied it endlessly, and wrote commentary after commentary on it. And this united Jews across space and time. But now we live in an increasingly secularized society. We're going to need, therefore, to link up with Jewish communities, people, and libraries, wherever they may be in the world. In 1925, Chaim Weizmann addressed the opening of the Hebrew University and Library in Jerusalem. And I'm going to read a brief passage from what he said. A fitting home for the library will be built as soon as the architect has made the appropriate plans. Modest, indeed, is our immediate achievement compared to the towers and cloisters, the libraries and museums, the galleries of art, and the magnificent endowments with which the ancient universities of Europe and their younger sisters of America are blessed. But it's not presumptuous on our part if we hold the conviction that in due course the material equipment and the garb of our Hebrew University will be worthy of its sisters. And yes, that time is coming. We will be able to hold our own alongside the universities of Europe and America. The library will be the bridge to community engagement, digital preservation, open access, and collaborative projects. And to give one example, the centenary of the Balfour Declaration will be celebrated in November next year, and Jewish communities, wherever they may be, should, I hope, be able to follow and participate in those celebrations with the library acting as a hub. In being where we are, I really would like to thank the Gottesman family, in particular David and his daughter Alice, who are both here today, as you've seen. My thanks to you, Mr. President, for your support for these efforts, and to you, Mr. Prime Minister, and the Government of Israel, for your belief in the project and in making available this, perhaps the last great remaining site in Jerusalem. And to Yad HaNadiv, our foundation, with its highly supportive, excellent non-family trustees who are here in force today. The library project has been, and is being so brilliantly led for our foundation, Yad HaNadiv, years ago by Arthur Freed, and now by Ariel Weiss, supported throughout by Gidi Berry. Our progress owes an immeasurable debt of gratitude to David Blumberg, chairman of the library, who, with Oren Weinberg, our director, have given their lives to this very remarkable renewable effort. I'd like to end by reading to you some words spoken by two of the towering figures from the pages of Jewish history. First, another passage from Chaim Weizmann's speech, this one from 1925, about the university and the library. He said, "We tend to become lost in the events of the day. There is a need to transcend the present by this bold appeal to the world's imagination. It will have a centripetal force attracting all that is noblest in Jewry throughout the world, a unifying center for our scattered elements. And inspiration and strength will go forth to revivify the forces latent in our distant communities. Here the wandering soul of Israel shall reach its haven."
And then I'd like to read to you, if you'll forgive me, from Baron Edmond de Rothschild's address in the Tel Aviv Great Synagogue, again in 1925, on the occasion of his last visit to Israel. And he said, "The real and true expression of our national home is the development of its spiritual and moral achievement. For only in such achievement can Jewish genius develop, and therefore the opening of the Hebrew University and Library must be regarded as a momentous event in modern Jewish history." The curtain is going up now on Act 2, and this project will surely prove to be another momentous event in modern Jewish history. Thank you. Thank you, לורד רוטשילד. לפני 3 שנים, כשמדינת ישראל ציינה 65 להיווסדה, נבחר דוד בלומברג להדליק משואה, כאיש המייצג עשייה שיש בה תרומה למורשת ישראל. דוד בלומברג מוביל בעשור האחרון את הספרייה הלאומית להגשמת חזון הספרייה המתחדשת. אני מתכבדת להזמין את מר דוד בלומברג, יושב ראש הספרייה הלאומית. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. מכובדיי הרבים כולם, ברוך בואכם למקום משכנה החדש של הספרייה הלאומית. הטקס הזה הוא יום חג משמעותי לשוחרי הספר, לתאבי הדעת, לחוקרים, לאנשי תרבות ויצירה, לאזרחי ישראל מכל המגזרים, השבטים והגוונים ליהדות העולם. עבורי זוהי שעה מרגשת מאוד שמגשימה חלום רב שנים. אחד מזיכרונות הילדות המוקדמים שלי בחיפה של ראשית המדינה קשור באותו סוכן ספרים נודד שהיה פוקד את דירתנו הזעירה מדי חודש בחודשו. הוא היה נושא איתו תמיד מזוודה גדולה וכבדה מלאת ספרים שלפלא היה בעיניי כיצד הוא מצליח לגרור אותה. כשהסוכן היה מגיע לביתנו הוא היה פותח את המזוודה ומציע את מרכולתו לאבי. אבא שלי היה נגר שכיר יום ובו בזמן תלמיד חכם. הוא גילה עניין רב בתולדות עם ישראל ובמיוחד בתקופת בית שני. בכל ביקור כזה אבא היה רוכש ספר או שניים ואחר כך מעיין בהם שעות ארוכות. מיד כשמוכר הספרים היה יוצא מביתנו היה מתחיל דיאלוג קבוע בין אמי לאבי. אמא הייתה מתלוננת שמעבר להוצאה הכספית על מותרות כביכול אין יותר מקום לספרים בדירה. מנגד אבי לא ויתר על מזון לנשמה. אני זוכר אותו מניח כיסא על שולחן ומטפס לבוידם כדי להעביר לשם את הספרים שלא נמצא להם מקום אחר. כשגם הבוידם מתמלא, אמי התעקשה ביתר שאת. אם אתה רוצה לקרוא ספרים, לך לספרייה. אני מניח ששורשי אהבתי העמוקה לספר העברי טמונים בשנותיי המוקדמות ההן. שנים רבות התמקדתי בפעילות עסקית בתחומים שרחוקים לכאורה מעולם הספר, אבל תמיד חשתי הזדהות עמוקה עם העמדה שייצג אבי. ועל כן, כשפנו אליי אנשי האוניברסיטה העברית ויד הנדיב לפני תריסר שנים והציעו לי להוביל את תהליך ההתחדשות של הספרייה הלאומית, נעניתי מיד וברצון. זיהיתי את האתגר הגדול וגם את האפשרות להמשיך בדרכו של אבי. הובלת תהליך ההתחדשות של הספרייה הלאומית היא שליחות כבדה. מדובר בעיצוב פני המפעל התרבותי החשוב ביותר של החברה הישראלית והאומה כולה. התהליך מתקדם ב3 צירים מרכזיים.
ראשית, הציר הפיזי. אנחנו מניחים היום את אבן הפינה לבניין חדיש, רחב ידיים ומזמין. תוך 4 שנים נכסי הרוח והתרבות של עם שהמילה הכתובה היא במוקד יצירתו יזכו לשכון באכסניה ראויה. שנית, מעבר למעטפת, אנו פועלים לשדרוג משמעותי של האוספים וליצירת קשת נרחבת של פעילות תרבותית וחינוכית שמבוססת עליהם. הספרייה המחודשת, תעמיד לרשות חוקרים ושוחרי ידע באשר הם, אוספים גדולים יותר, מטופלים היטב ומצוידים בטכנולוגיית מידע משוכללת. הספרייה תתפקד כספריית מחקר מהמעלה הראשונה, אך גם תציע שירותי יעץ ועיון לציבור הרחב בסביבה מרחיבת דעת ושוקקת חיים. והציר השלישי הוא ההנגשה. בעידן הווירטואלי אנחנו חייבים לאפשר שיטוט וניווט מרחוק לכמה שיותר אנשים בכמה שיותר מקומות בכמה שפחות זמן, וזאת במקום או בנוסף לביקור פיזי בספרייה ומגע ישיר ומוחשי עם אוצרותיה. אנחנו שואפים להקל על ההתמצאות באוקיינוס המידע האינסופי ולהתאים את הספרייה לצרכיהם של ציבורים רחבים מאוד חובקי עולם. היעד שלנו הוא לחולל דמוקרטיזציה של הידע. שלושת המישורים הללו מצטרפים למכלול אחד של חזון ותוכנית פעולה, וההתגתמות בהם מתרחשת בו זמנית. אנו שואפים כי האנשים שיגיעו אל הספרייה שתעמוד כאן יחזרו לבקר בה שוב ושוב. מבחינתנו אין די בביקור חד פעמי, אלא יש מקום לחוויה מתמשכת. ההימצאות בין כותלי הספרייה נוטעת באדם תחושת שייכות לקהילה, לחברה, לעם ולתרבות האנושית כולה. הספרייה מחדדת את תודעת היותו של אדם חוליה בשרשרת דורות ארוכה של יצירה. היא מפתחת במי שבא בשעריה גאווה לאומית במורשתו ובתרומה של מורשת זו לחברה העולמית. בהושיבה זה לצד זה, באולם אחד, באווירה רב-תרבותית, קיבוצניק מכפר סולד, תלמיד תיכון מסדרות, חרדי ממאה שערים, תלמידת מחקר מכפר עציון, סטודנט ערבי מהמשולש וחוקרת אסלאם מגרמניה, איפה עוד זה יכול לקרות? אני רואה בעיני רוחי מנהיגי עולם שמגיעים לירושלים. הם צריכים לבקר ביד ושם כדי לראות מה העולם עשה לעם ישראל. זה נכון. אך מיד לאחר מכן עליהם לפקוד את הספרייה הלאומית כדי לראות מה עם ישראל עשה לעולם. ברצוני להביע את תודתי החמה לך, נשיא המדינה, מר ראובן ריבלין, לגברת ריבלין שמפגינה בעיקשות ידידות מתמשכת לספרייה הלאומית. תודה על השותפות, על הסיוע והתמיכה, על התרומה הנאה שהגשתם לנו, הפתעה ממשית. לראש הממשלה, מר בנימין נתניהו, על ההכרה בערכה וחשיבותה של הספרייה הלאומית ועל הנחישות והתרומה האישית המשמעותית לקידום התהליך. תודה מיוחדת למשפחת נתניהו על ההחלטה להעביר את הארכיון האישי של אבי המשפחה, פרופסור בן ציון נתניהו, לרשות הספרייה. תודתי הכנה נתונה ליושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין ולשר העלייה, הקליטה, ירושלים ומורשת זאב אלקין. תודה ליושב ראש הנהלת הסוכנות היהודית נתן סרנסקי, שהעביר לאחרונה את ארכיון ארגון שומר אחי אנוכי, שפעל לשחרורו מהכלא הסובייטי. לכל החותמים על אמנת הספרייה הלאומית המתחדשת, למשרד החינוך על שיתוף הפעולה והסיוע המתמשך, למועצת הספרייה הלאומית ולעמיתי חברי דירקטוריון הספרייה הלאומית.
לראשי האוניברסיטה העברית בראשות פרופסור מנחם בן ששון על שיתוף הפעולה לאורך כל הדרך. למנכ"ל הספרייה, ידידי ורעי אורן ויינברג, להנהלת הספרייה ועובדיה המסורים, לאדריכלים ז'אק הרצוג ופייר דמרון משוויץ, שבידיהם האמונות הופקד התכנון של משכנה החדש של הספרייה הלאומית. ולחברים שליוו אותנו מראשית הדרך, ראש וראשון להם אריאל וייס, מנכ"ל יד הנדיב, שמהווה את המנוע העיקרי של הפרויקט, ולקודמו ארתור פריד. תודה מיוחדת לנשיא האוניברסיטה העברית לשעבר, פרופסור מנחם מגידור, שהייתה לו תרומה מכרעת למהלך הנועז של הפרדת הספרייה הלאומית מהאוניברסיטה העברית. ואחרונים חביבים, התורמים הנכבדים ונדיבי הלב, שלימדו אותנו פרק מאלף במתן, אך לא פחות מזה, ביחס מיוחד למפעלי תרבות וחינוך. אני מבקש להודות לדוד ורות גוטסמן ומשפחתם, ללורד רוטשילד ומשפחתו. בלעדיכם כל זה לא היה קורה. העם היהודי ומדינת ישראל העם היהודי ומדינת ישראל מכירים לכם תודות אין קץ. מכובדיי ויקיריי, מהיום תחל הספירה לאחור עד להשלמת משכנה החדש של הספרייה הלאומית. מהבית הזה יבקע אור גדול, אור של אותיות ואותיות של אור, כשם יצירתו הייחודית של הפסל מיכה אולמן, שתוקם במתחם הזה ותוסיף לו משמעות מיוחדת. אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו מהרה לאורו. תודה לכולכם מכל הלב. תודה, מר בלומברג. יישאר כאן איתי על הבמה. אני רוצה להזמין את פרופסור נילי כהן, נשיאת האקדמיה הלאומית למדעים ויושבת ראש מועצת הספרייה, להצטרף לדוד להנחת אבן הפינה. בבקשה. מר בלומברג ופרופסור נילי כהן מטמינים כעת שני מסמכים בקרקע. המסמך האחד הוא אמנת הספרייה, שנחתמה במעמד חגיגי לפני 5 שנים. המסמך השני הוא התחדשות הספרייה הלאומית, מימוש החזון שנחתם בימים אלה. בבקשה. התאמה אישית. מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת, הלורד רוטשילד, מר גוטסמן ופרופסור מנחם בן ששון, נשיא האוניברסיטה העברית, לבמה, לצקת את הבטון על המגילות המוטמנות שלנו. בבקשה. נשיא המדינה, אתה מוזמן לצקת ראשון. אדוני ראש הממשלה, ואחריו יושב ראש הכנסת. יושב ראש הכנסת.
ואתם מוזמנים כולכם כמובן על הבמה לתמונה מסורתית, בבקשה. אתם מוזמנים כולכם למרכז הבמה לצילום קבוצתי. תודה רבה לבנאים כולם ולבנאיות. יש לכם מניות בספרייה שתוקם. קהל יקר, אנחנו מודים לכולכם שבאתם לחגוג עמנו ביום החג הזה לשירת התקווה. הקהל מתבקש לעמוד. תודה רבה לכולכם, למי שעל הבמה ועל מי שבקהל היום הזה. תודה.